ערב טוב ציבור קדוש, אנחנו שומעים את הברקים והרעמים, הרוחות והסערות יירצו שבוע עלינו החורף הזה, לטובה ולברכה. אנחנו עכשיו עוסקים בענייני מרק. מרקים, חלק שנערכים לקרה, למצב הקר בחוץ, שותים הרבה מרקים. מה הברכה על המרקים? יש מרקים שיש בהם בשר. נכון? מרק בשרי. עכשיו, מה אני מברך על מה? יש לי חתיכת בשר, לדוגמה, משמעותי בצלחת. ודאי תברך עליו שהכל, פתנות תברך שהכל על המים. אבל אם יש לי איזה חתיכה קטנה שצריכים לחפש אותה, אתם יודעים, בעולם הישיבות, יש מושג שאוכלים חמים ביום חמישי. רוצים להגיד כל כך, בעולם הישיבות מחכים לשבת קודש. ידוע דברי בן איש חי, שעה אחת של תורה בשבת, כמו 1,000 שעות של לימוד תורה. אז הם כל כך מתגעגעים לשבת קודש, מקדימים את החמים כבר ביום חמישי כל הלילה שם, בבני ברק יש שופטים לכם גדולים, סירים זזים שם כמו צלחות, כמו לחמניות. שם, הם קודמים לפעמים יש סירים כתוב פרווה, ויש בשרים, חשוב לישון. תמיד לא ראיתי בשר, ומה אם לא ראיתי בשר? הכל שם בשלים בשר. אבל לעניין הברכה, לכן צריך לדעת אם זה חמים פרווה או חמים בשרים. זה ענייני פשוט בשר או חלה. אבל לעניין הברכה, אם יש לי שם, לדוגמה יש לי שם שועית, תפוח אדמה, כל מיני הדברים שבחים עליהם אדמה, מעט מים, ויש לי שם בשר בקושי אתה רואה אותו. צריכים לדוג את הבשר, לחפש אותה. אז מה יהיה הברכה על הבשר הזה? קושי ראית, גם שכבר דקת את הבשר בכפית, כמה יוצא לך? בקושי איזה כמה דברים כאלה. רצועות דקות מאוד, אז ודאי שלא נברך עליהם שהכל. למה? זה בטל בכל החמין עצמו. אין לי כתפס החתיכה טובה, אז הרחייבו חתיכה שאוהיה להתחבד בה, נברך עליה שהכל. אבל כאן אני רוצה לדעת, בחתיכות קטנות, מה שנקרא לא נקרים לעין, ובקושי מוצאים אותם בכלל, אתה לא נברך עליהם. אתה אוכל אותם ביחד עם החמין והמרק והכל, לא דברך שהכל על החתיכות בשר הדגים, דגים מהרצועות הדקות האלה, למה? כדי בטל בכל הסיר, בקושי יש לזה חשיבות. איך אומרים? חמין בשרי, ואתה לא רואה את הבשר. אבל מה קורה אם יושבים שניים בשולחן ולאחד באמת שחתיכת בשר ולשני לא? אז זה לא משנה, אם זה מרק, תלוי את החמין או מרק. דיברנו על חמין. על חמין, מי שאין לו בשר, יברך שהכל. על הבשר מי שאין, לא יברך. בוא נביא עוד דוגמה, יש כאלה עושים קוסקוס, עושים הרימה של קוסקוס בצלחת. מה שמים על זה? ירקות. יש כאלה, טובעים ויבורך. נותנים הרבה שהרבה ברכה, הרבה ברכות, לוקחים הרבה ירקות, סיר של ירקות, סיר של קוסקוס, עושים לך הרימה של ירקות. בקושי אתה כבר רואה את הקוסקוס מרוב ירקות, אז ודאי תברך עליו אדמה. יש כאלה מבא שמים הרבה מרק מים, אבל ירקות בקושי אתה רואה אותו. נביא דוגמה, יש לך צלחת שלמה, אולי שתי כפיות של ירקות בתוכם. הכל מעורבב בפנים, אתה לא רואה אותם. אז לא תברך על זה אדמה. למה? כי זה לא דבר שהוא ניכר. אבל יש כאלה, כמו שכבודו שם אומר, ירקות צמים, ירקות זה חלק מה... ירקות שלמות. ירקות שלמות, ואותו לא... אז ודאי, מה שכבודו אומר זה ניכר להם, הוא רואה את הירקות, ברך עליהם אדמה, ואתה ודאי תברך על זה אדמה, ומזונות זה בנפרד, ואדמה זה בנפרד. אבל בכל זאת אני אומר לכבודו, יש מקומות שצמים מעט ירקות, לא השיפור במבנים, לא מבינים מהערך הבריאותי המזין של הירקות, בקושי הצלחת גדולה, אולי שתי כפיות ירקות, אז זה לא תברך אדם מהאדמה. למה? זה בטל ברוב. בוא נביא דוגמה נוספת. אכלת שניצל, אורז, יש לך טיפה אפונה. אפונה לפעמים שמים לך דוגמה, אצלו לך דוגמה, אני מביא להמחשה, 10 כפיות אורז, כפית אפונה. אז האפונה מתבלבלת, מעבירים אותה עם כל האורז עצמו, בקושי אתה רואה את האפונה. אתה לא יכול לומר על האפונה, כי היא לא ניכרת, יש דין עיקר וטפל. לכן העיקר טפל. לא, מה לומר? הטפל בטל העיקר, ולכן לא תברך על האפונה.
קטנה שהיא מועטת ביחס לאורז עצמו. בוא נאמר, בכל זאת, יש רצועות דקות של הבשר בחמים. אני אוהב בשר, איך אומרים? מבחינתי, החתיכות הקטנות האלה משיבות לי את הנפש או כל הצלחת חמים. על אחד שמחביב עליו במיוחד, יכול לברך עליו שהכל על החתיכות בשר הדקות, ואחר כך יברך על המזונות, על הקוסקוס, או האדמה על הירקות. למה? יש עיקר וטפל. אתה מתחיל לברך על הטפל, ואחר כך תברך על העיקר. בוא נביא דוגמה נוספת. מרק שיש בהם הרבה יטריות, ודאי תברך מזונות, ואתה לא מברך על המים, כי יטריות זה העיקר, פותר את המים. אבל יש לך מעט מעט יטריות, בקושי אתה רואה אותם, אתה בקושי יש לך כמה אחרי כמה, מה שנקרא שערות צוותא של היטריות בתוך המרק, אתה לא מברך עליהם מזונות כלל ועיקר. ואם אני אוהב את היטריות, איך אומרים בשבילי יטריות, זה דבר מאוד משובח בשבילי, אין הכי נמי, אז אחד כזה יברך על המאה הזאת במזונות, ואחר כך יברך על שער המרק, שער הישר, אין ברכתה הראויה. כאן צריך גם לדעת שיש חלם צעק לשים לב, ראיתי אנשים עושים מרק צח, זה נקרא. מרק צח, תקע אחת מים חמים. זה מים חמים והאבקה, נכון? אז זה נקרא מרק צח. כאן צריך לשים לב. למה לשים לב? כי באבקה עצמה יש אבקה בשרית, ויש אבקה שהיא ביתה בשרית, אבל זה פרווה. צריך לשאול, מה זה? זה בשר? כתוב. או פרווה, צריכים לשאול. לא יגיד זה צח, זה ודאי לא. אתם יודעים, פעם היה לי שאלה, מסכנה אישה התבלבלה, טעתה בתבלינים, לקחה אבקה מרק בשרי, ופיזרה את זה על הדג. פתאום התבלבלה לשני אסירים, מסכנה. שמה הבעיה, אתם יודעים, לאכול בשר, לאכול בשרי עם דגים, יש בזה משום סכנה. וידוע שסכנת מאיסורה, דבר מסוכן, צריך להיזהר מכך. מה יעשו בדבר? השתתפו את הדגים ונגמר הסיפור. למרות שנאמר שאם זה בטל בשישים, אתה כבר התבשלה עם כל מה שיש שם, הייתי אומר שמה, בגלל שהאבקה התערבבה לבטל בשישים, אז למרות שזה מצד דין איסור והיתר, הייתי אומר בטל בשישים, אבל בהפכת מרק, גם אם זה בטל בשישים, זה לא מצד מותר או אסור, אלא מצד הסכנה. אז אם יכול להוציא את המים במצגת, מה שיכול להוציא, אם לא כמו שכבודו שם אמר, ישטוף אסירים, ישטוף הדגים ויבשל אותם פעם שנייה, לא מצד איסור, רק מצד הסכנה. אני גם נזכר בדבר הזה, שבוע יום חמישי, שבוע אחרון, קשרים אליי 12:30 בלילה. אמרתי, מה עכשיו השאלה, מה זה לדוד באמצע הלילה? התקשרת אישה, סליחה על השעה, אבל אני בבעיה רצינית. אמרתי, טוב, בוא נשמע מה הבעיה רצינית. היא הופעה עוגה לכבוד, שבת קודש. עכשיו היא בוללת שם את כל המרגרינה והקמח והביצים, אתם יודעים. פתאום רואה ביצה אחת, שמה יש בה? יש בה דם. מה הדין? מה אני עושה? היא באה שם לאפות או לא לאפות? אמרתי לה, ומה עשית? הוצאתי מה שראיתי. עכשיו אני לא רואה כפול עם השוקולדה, הכל שם מעובד עם אבקת קקאו, לא רואה שום דבר. אתם יודעים, בדין הביצים יש הלכה מאוד פשוטה. אם אדם נמצא, אני אדבר בלשון העם, בתוך העין עצמו, אז זה תלוי. אם אתה לוקח צמר גפן ומוציא את הדם מהעין, או עם איזה כיסה מוצאת את הדם, והעין נשארה שלמה, לא נפקעה, לא נפתחה, על מה אני אומר? שהביצה הזאת מותרת. למה? כי מאיפה הגיע הדם? זה היה בחלבון, יפה, וזה עבר, התהפך על העין עצמו. אני לא התפוצץ העין, מה זה אומר? שזה בכלל הגיע מהחלבון ולכן הביצה מותרת. רק יוציא את הדם. אבל אישה זאת אומרת שהיא הוציאה את העין, והיא אומרת, הדם לא היה עליה, על העין, אלא חלק ממנה. הרי אישה זה מתחיל התבצרות של העובר, של העובר הקטנה של האפרוח. עד יהיה הדין שהביצה, העין יהיה אסורה, וגם סביב לעין הכל יהיה אסור. עכשיו, בכל זה מדובר על מה? דווקא ביצים, כמו שהיה לנו במרוקו, או כמו היום יישוב איתמר בשומרון, מגדלים שם תרנגולות,
בצורה אורגנית. אתם יודעים מה זה אורגני? לא בתוך קופסאות כמו היום בלולים. שחרר אותם, וזה ביצים נחשבות מאוד בריאות. בלעדיות. בלעדיות, יפה. מוכרים אותם גם בעצם, כל ביצה בצבע. יוד יקר. אבל הביצים של תנובה, הם לא שמים אותם מסחרים, רוצים מתנות. ואז בביצים האלה, אם זה לא בא מזכר, ומילא גם אם יש דם, תוציא את הדם, אבל הביצה עצמה תהיה מותרת. עכשיו, עוד דבר, אני לא יודע מאיפה אישה לא תמיד איפה היא מתקשרת, איזה סוג ביצים יש לו ביד. תנובה או לא תנובה. אבל יש עוד דין, מה הדין השני? יש להתבטל ב-60. הרי הביצה הקשבתי בכמה יש ביחס לקופסה, אומרת, יש יותר מפי 60. לכן אמרתי לה שהיא לא רואה, הרי צבע של דם כי היא הוציאה, ומה שמותר לי במורב עם כל השוקולד והפקת קקאו, מותר לה לאפות את העוגה הזאת. לכן כל דבר חשוב לדעת, כמה אחוזים יש, כמה כמות, כל דבר בפני עצמו. זה לעניין המרקים. אני אסיים במעשה. עניין החורף, הורים שלהגים אולי בירושלים, כולם מתרגשים מה הולך לקרות, לקווה שזה יעבור בשלום. אבל אני אתן לכם מעשה, היה רב אחד בצפת, קראו לו הרדב"ז, השם תיבות רבי דוד בן זמרה, זכר צדיק קדוש לברכה. יום אחד הוא בא לצאת בבוקר, אתם יודעים מה זה קור של צפת, נכנס לעצמות, הוא רואה הכל שלג. אומר לצאת או לא לצאת. לצאת או לא לצאת, אדם מבוגר, אתם יודעים מה זה, היה רב כבר זקן, הוא צבא ימים. אמר הרב, אני יוצא, זה היה באותו יום האזכרה של אמא שלו, יום השנה. אמרו לו, אבל שלג למשפחה, איך תצא, כמה בחוץ. הרב אמר, אני בשביל אמא כזו יקרה, אני יוצא. הרב הגיע לבית הכנסת, וככה היה הרב, היה עשירי קודש. אם הרב לא היה מגיע, הרב הזקן וצבא ימים, לא היה מניין. הרב מגיע לקדיש האחרון של של סוף התפילה, איך היה עלינו שבח, באמצע הקדיש הוא בוכה. הוא לא, מה קרה, מה אמא שלך נפטרה אתמול? או לפני איזה 50 שנה? הוא לא עולה ובוכה, נותנים לו נייר טואלט, נותנים לו מים, מחמם לו איזה קפה, רק שרבי ירגע לתפילה. אומר, כשאני הייתי ילד, רבי דוד בן זמרה היה דוד הקטן. הוא אומר, היה שם, המלמד אמר לו, לאבא שלו, אם אתה לא משלם לי במיידי עד סוף שבוע, קח את הילד, אני לא יכול ללמד אותו יותר בחינם. מה עושים עם כסף? מאיפה יביאו? יהיו עניים מרודים. בדיוק אחד מהשבעה טובי העיר היה מחתן את הבת שלו. אומר, מי שיביא לי ערובה, הרי זה לא אבנים פשוטות צלעים, זה אבנים מיוחדות. ובצפת, מאיפה באמצע החורף השיגו אבנים כאלה טובות? צריך להביא אותם מחוץ למקום. אבל אי אפשר להשיג, אני מוכן לשלם פי 3 מהערך של זה, הוא היה אדם עשיר, העיקר שהביאו לי ערובה. מי מוכן לפרט באמצע החורף את הערובה שלו בבית? ההוא שהוריד את בן זמרה, אמרו, מה לא נעשה? שהילד שלנו ילמד תורה. מפרקים את זה כגוע כסף שמול המילה בית שנה שלמה, ומתחיל להיות בלילה, מתחיל להיות קר. באמצע הלילה אומר האב, אוי, קר לי! אמא אומרת לו, שדוד הקטן לא ישמע, העיקר שיהיה גדול בתורה. אחרי כמה דקות גם אמא קר לה, אוי, קר לי, אוי, מה לא עושים שדוד הקטן יגדל בתורה? אבל הילד, הם חשבו שהוא נרדם, וגם לא קר, שומע את ההורים, פירקנו את הערובה העיקר, שהילד ילמד תורה. אומר לי דוד בן זמרה, כזה אמא שפירקה את הערובה, קור של צפת, העיקר שילמד תורה. כל מה שחיברתי ספרים וכל לימודי בתורה, זה אהבת התורה שההורים שלי נתנו לי. וראה איך אני כזה חורף חורפי, אני לא יצא להגיד קדיש על האמא ביום השנה. ואז הוא אומר, לכן בכיתי בקדיש, נזכרתי כמה אמא מסרה עליי, מסרה נפש שפירקה את הערובה העיקר שאין. הילד ילמד תורה בשיא השלג, הרב היה עשירי רצון, שנזכה לחורף בריא. ונזכה לגשמים ואיתן, בשמי ברכה, לגאולה שלמה, במהרה בימינו אמן ואמן ובחניה. ואין שם שם לרצה, כדאי לא אומרים לנו.